הדבר שגרם לי להפסיק לקרוא ספרים כמו אלה ולהתחיל לקרוא את הספר הזה, זו הבנה אחת קצת מביכה. לפני שנה וחצי גיליתי את העולם של הספרים. אפשר להגיד שבמהלך הזמן הזה קראתי משהו כמו איזה 20 ספרים באזור הפסיכולוגיה ופילוסופיה, והספרים האלה לימדו אותי המון. אבל לאחרונה הגעתי להבנה שפשוט גרמה לי לזרוק את כל הספרים האלה לצד, ולהתחיל לקרוא את הספר הכי חשוב של העם שלנו, התנ"ך. ההבנה הזו הייתה שאני יהודי שלא מכיר את הספר הזה. אתם מבינים? אני רציתי מאוד להתקרב לאלוהים. וניסיתי ללכת לבית כנסת, אבל זה לא הרגיש לי מספיק. אז חשבתי לעצמי, איך אני רוצה בדיוק להתקרב לאלוהים אם אני לא מכיר את המילה שלו? ובשל כך אני קורא כל יום את התנ"ך. עכשיו כבר אני כמעט מסיים את כל ספר נביאים, ואני ממשיך במסע שלי לקרוא אותו מכריכה לכריכה. אני הרגשתי שאני חייב לשים את כל הספרים האלה בצד, כי אני כיהודי חייב להכיר את הסיפור שהעם שלנו בנוי עליו. כשהתחלתי לקרוא את התנ"ך סוף סוף, אז התאהבתי בספר הזה. פתאום קראתי סיפורים ששמעתי בילדות. בסופו של דבר זה מעניין מאוד לקרוא את ההיסטוריה של העם שלנו כמה אלפי שנים אחורה. את כל רשימת המלכים שהייתה, ממלכת יהודה וישראל. והכי חשוב, טוב ללמוד את המילה של אלוהים סוף סוף. לכן אם אתם במצב דומה כמו שלי, תחשבו על לקרוא את ספר התנ"ך. לא משנה מבחינה דתית או מבחינה היסטורית, פשוט תקראו את הספר הזה. ספר של העם שלנו.